מי שהחליף כדורים לכדורים חיים זה רוצח אתה אמרת את זה על אבו שריף והמון הנציב שהרג תאר לעצמך שזה היה הבן שלך, אתה היית מגן על מי שהיה רוצח את הבן שלך, זה האבא, זה האבא של נדים, אתה תסתכל לו בעיניים, איך אתה מנסה לעבד את המציאות כל הזמן, אתה צריך להתבייש לך, אתה צריך להתבייש. אתה לא גינית את הרוצח, את אבו שריף מהארמון הנציב. אתה כועס שאני תוקף את ראש הממשלה, בתוך בית המשפט, שאני תוקף את ראש הממשלה, אני אז תלקק לראש הממשלה, אולי תתקדם, תלקק לראש הממשלה. לא גינית את הרוצח של הצוערים. אתה איש ציבור ישראלי. אני נגד שפיכות דמים, אתה מגן על רוצחים, אתה צריך להתבייש. פעם אחר פעם אתה מגן על רוצחים. התפקיד שלך זה עורך דין של רוצחי ערבים. אתה לא מסוגל להגיד, אתה לא מסוגל לומר, אין לך ראי בבית, אין לך ילדים, אין לך ילד, אין לך בן. תסתכל בעיניים לאיש הזה, לאבו נדים, יש לו בן, אין לו יותר בן, בגלל האיש שאתה מייצג אותו, שהחליף